אני הייתי קצין בגולן גדוד 51. ואנחנו סיימנו תרגיל חטיבתי ברמת הגולן, תרגיל רב חילי. ירדנו לתפוס קו בגבול הצפון. ואני קיבלתי את מוצב השער כניסה ללבנון. כל כוח צהל שיוצא או נכנס, אנחנו מתעדים. אבל יש גם סבב כניסה לתוך לבנון, כדי להשכיב מערב. השבק מדווח לנו. אחד מהלילות, 95% חדירת מחבלים מאיזה ציר ודי, ואני אמור להיכנס להשכיב מערב כוכב ים המחלקה שלי, גדוד 51, מגד צ'וקי, לא יודע מי שמכיר את זה, מכיר אותו, השנה היא שנת 86. השכבנו מערב, בצל ההר, אנחנו חולשים על הוואדי, ובאיזשהו שלב, אני לא יודע אם אתם כולכם קרבים, אבל לא, אני אספר משהו שאתם תבינו אותו. אנחנו שוכבים 360 מעלות, יש לנו שפנפנים, מכשירים לראיית לילה, רואים כמו בים הכל רק ירוק לבן, פורסים את הרגליים, רגל על רגל, מי שמזהה משהו לא מדבר, זה נוער קרב, אנחנו בשדה אויב, מי שמזהה משהו נותן ביתה לחבר שלו עם הרגל, והוא מעביר את הביתה וככה מעבירים אחד לשני עד משאיר את הרגל מורמת, הקצין צריך להגיע למי שהרגל מורמת עם היד ככה כדי שיזהה לו מטרות. 2:00 לפנות בוקר, 3:00 לפנות בוקר, אחד מהחיילים מזהה משהו, אני מבקש ממנו שיזהה לי מטרות, הוא מרים את נותן ביתה, אמר אני רואה שיח רוקד במרחק של אולי 50-60 מטר לכל היותר. זה היה ברור, האוויר היה עומד, זה היה קיץ, היה חם, האוויר לא נעים בלילה. ופתאום אנחנו רואים איזה שיח רוקד בצורה לא סבירה, חיכיתי עוד קצת ובאיזשהו שלב נתתי פקודה, ליישר קו, מכת אש, קדימה הסתער, סריקה לאחור, וידוי הריגה. אנחנו רואים שחיסלנו דורבנים, היו שם דורבנים שהתגוששו בתוך השיחים, וזה דורבנים בגודל רציני, כזה, לא רואים כזה דבר בארץ. הכל פנים, הכוח של צהל נחשף, ומדווח בקשר, מכניסים מחלקה אחרת, נוספת, כדי לערוב לאותה חוליה בציר הוואדי במקום אחר ולהפתיע אותה, ואני קיבלתי פקודה ללכת למקום אחר, לנוע לכיוון הר דוב, 15 קילומטר, בתוך שטח לבנון, ולערוב לחוליה אחרת שהסיכויים לא היו כל כך גדולים. כל פנים, נכנסנו בסופו של דבר חזרה לתוך שטח ישראל, לפנות בוקר, פתחנו ציר, ואז מגד 51 קורא לי לאוהל 12 במפקדה הראשית במטולה, כאילו לתחקיר. אז כשהגעתי, הוא אומר לי, אני לא אדבר איתך על מה שקרה בלילה, שאתה אומר לא בסדר. אני זוכר שאתה נתת לי פקודה לראות, פקודת ירי, והיו חמורים, אם אתה זוכר. לי לא, אני קיבלתי פקודה מאוד מאוד מגבוה, זו פקודה שהיא אולי מעבר לאלוף, הוא אומר לי, זה פקודה ממש מגבוה, אתה נשלף כרגע מחטיבת גולני, אתה לא עובר מגדוד 51 ל-12, לא 13, אתה נפלט מחטיבת גולני, צריכים אותך מקום אחר בצבא. אני לא שמעתי על כזה דבר במהלך השירות הצבאי שלי, אבל חשבתי שפשוט זורקים אותי, כי אולי הוא לא אהב את מה שקרה בלילה. וטוב, בסדר, אז לא הייתה לי הרבה ברירה, יצאתי משם, שאלתי אותו למה אתה חושב שזה לא בסדר. הוא אמר לי, הכל בסדר, זה לא עניין, אני קיבלתי פקודה, תעשה מה שאומרים. חזרתי חזרה, נפרדתי מהחיילים שלי, שעשו קצת בלגן, אז הסמך מ"פ הגיע להרגיע אותם, ובסופו של דבר הגעתי לאן ששלחו אותי, לרם 70 לצריפין. בצריפין יש יחידה מיוחדת, זה נקראת רם 70, כל קצין שנפלט מכל יחידה בצבא מגיע לשם. שם חיכתה לי סגנית אלופה, שאמרה לי, תשמע, אתה בא מיחידה קרבית, זה השבועיים חופש הביתה, בוא שבועיים נדבר. אז יצאתי שבועיים חופש הביתה, ראיתי מה לעשות עם שבועיים חופש פתאום באמצע הצבא. לא שמרתי תורה מצוות, לא הייתי אדם דתי, בתקופה הזאת לפחות, כאילו, תקופת הילדות שלי, כן, אני ילד יתום, מגיל 9.5, אבא שלי אדם דתי, אבל, וככה, הוא גדל אותנו עד שהוא חטף את כיף לב ונפטר בגיל 35. בכל אופן, אנחנו, אני כשהגעתי חזרה אחרי, הייתי שבוע אחד באילת, שבוע אחד בתל אביב, קצת פאבים, ברים, השתוללתי קצת וחזרתי חזרה לצבא.
כשחזרתי חזרה, אז קיבלתי צו סיפוח לחיל האוויר. לא הבנתי מה רוצים ממני. הגעתי, תפסתי טרמפ, לאן ששלחו אותי, חצרים, בח"א 6, בית הספר לטיסה, חיל האוויר, וכך הגעתי לדרום, באר שבע, אני תופס טרמפים לחצרים, מי שהוריד אותי, הטרמפ שהוריד אותי, לא הכניס אותי לתוך הבסיס, הוריד אותי בכניסה. אני רואה גדרות שנראים לי מוכרים, אבל זה נראה כמו איזה מחנה באירופה, מחנה במלחמת העולם השנייה, מרחוק, ככה זה נראה, כל קילומטר עמודים, רואים עמודים, עמודי תצפית מברזל, שלטים, אסור להתקרב, do not touch, do not take a photography, אסור לצלם, אסור להתקרב. זה נראה לי, קונצרטינות עגולות. טוב, לא היה לי הרבה זמן לחשוב, אלא הייתה לי הרגשה כזו שזה מוכר. חשבת את עצמי, לא יודע, אולי מהגלגול הקודם הייתי באמת באירופה, לא יודע מה, זה עבר לי רגע בראש, אבל מחשבה של שנייה, אין לי הרבה זמן לחשוב, אני נכנס, אני שואל את החיילים שם, תגידו, לאן אני צריך להגיע, אולי אתם יודעים, בכניסה? אולי תשמע, הרבה קצינים כמוך מגיעים עכשיו, ותגיד, ישר לרחבת המסדרים של בית הספר לטיסה. טוב, הגעתי לרחבת המסדרים, אני רואה שם הרבה קצינים כמוני, כולם עם הקיטבק מלחמה, אף אחד לא יודע, מאיפה אתה? אני מתקל, אתה? שלדג, זה 669. אני נבהלתי רק מהחבורה הזאת שהייתה שם, הם כולם הגיעו, יוצא סיירות, יוצא סיירת גולני, סיירת צנחנים, אני הגעתי מהיחידה הפשוטה, מהגדודים של גולני, כאילו הם כולם היו שם קרבים, סופר קרבים, כולם קצינים. מי שיודע מה קרה, לא יודעים. מפקד בית הספר לטיסה מקבל את פנינו, מעמידים אותנו בשלשות, הקשב, אנחנו מקבלים את מפקד בית הספר לטיסה, והוא מסביר לנו, אתם בטח שואלים את עצמכם מה אתם עושים פה. אז אני אסביר לכם. תראו לעצמכם שטייס ישראלי, F-16, טס מהשטח סוריה, הוא נכנס לקרבות אוויר-אוויר עם מיג-21. והוא חטף טיל בכנף, והכנף בוער, או הזנב בוער, והוא צריך לנטוש מטוס. אז הוא צריך לדעת לנטוש מטוס, יש לו כיסא מפלט, הוא פולט 200 מטר מעל, והמטוס מתפוצץ, ואז הוא נוחת בשטח אויב, והאויב רואה אותו, הוא צריך לדעת להסתוות בבטן האדמה תוך דקות, יש לו ספרי מיוחדים אפילו לטשטש ריחות שכלבים לא ימצאו אותו, הוא צריך לדעת אחר כך לנווט, למצוא את דרכו בלילה, לחזור חזרה, לחבור לכוחותינו. יש לו מכשיר מיוחד שקוראים לו רינה, שהוא פשוט מפעיל אותו, אז אפילו אם הוא נמצא בעומק האדמה, איפשהו באיזה מערה, אז יש קונוס של צלילים כזה, שכשאתה מתקרב אליו, אז שומעים צפצוף, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, כשאתה נמצא מרחף מעליו, אז ההליקופטר, הבל 212 או מה שזה לא יהיה, מזהה אותו, מזהה איפה הוא נמצא, ויכול לחלץ אותו, אבל אני צריך לדעת מה קורה אם הוא נופל בשבי, הוא יכול לגלות סודות, כל מיני, אני צריך להעביר סדרת שבי, לפעמים מעבירים את זה בסטלה מריס, לפעמים 314, אנחנו מעבירים את זה כל פעם במקום אחר, אבל יש כל מיני דברים, צריך למן אותו להיות לוחם, צריך להילחם על החיים שלו, להיות לפחות רובאי 7. בקיצור, אתם, אנחנו נבחר מתוך החבורה הזאת 12 קצינים. לא צריכים את כולכם, אתם בחרנו לעצמנו את ה-50 קצינים שאנחנו חושבים שהם פוטנציאליים, אנחנו מתוך הפוטנציאל הזה, אנחנו ניקח רק 12 קצינים. התחילו רעיונות קבלה, ניתי עם אותם 12 קצינים שהתקבלו, להפתעתי, והתחילו להעביר אותנו הכנות לקראת קבלת פרחי טייס. אז קיבלנו בסופו של דבר קורס 118, אני הייתי בצבא עד קורס 124, ואחר כך השתררתי מהצבא, אבל כך הבנו את קורס טייס. הבנו כל מיני סדרות למיניהם שטייסים צריכים לדעת. הם צריכים לבחור, להשתתף בעבודת הדחה, בעבודת הערכה, להסתכל על החשיבה שלהם, מי יש לו אופי מתאים, מי אין לו אופי מתאים. אז הטיסו אותנו קצת, נתנו את החוויה של מה נדרש מטייסים, וכך התחלתי להתחבר לטייס. אז כן, אני היום טייס, אבל אני למעשה טייס עם שמונה ראשונות טייס אזרחי, אבל את החוויה הראשונה שלי עברתי בחיל האוויר, את הטיסה הראשונה שלי, מעל שמי עזה עם סדרה אווירובטית,
ממש עם מפקד הטייסת שלי, שהוא טייס F-16C, טייס קרבי ביותר, אחד מהטובים, מהטובים בעולם הייתי אומר. היום הוא קברניט באלעל, כנראה. אולי כבר לא באלעל, אבל בכל אופן הוא הפך להיות קברניט באלעל לפני כמה שנים. למעשה מה שקרה זה שהתחלנו את קורס טייס, ורק התחלנו את הקורס הראשון. הסבירו לנו שאת המנגינה הזאת אסור להפסיק וצריך פס יצור לטייסים, ותמיד טייסים, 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 כי זה הסופר כוכבי ועוצם ידי של צה"ל, אם אתם מבינים את זה. ומה שקרה זה שבשנת 87 פרצה אינתיפאדה בעזה, הפסיקו לנו את קורס טייס, הקורס הראשון שבו הייתי, קורס 118, הפסיקו אותו באמצע, והיה כינוס קבוצת פקודות קצינים ב-2 שנות בוקר, כולל רון חולדאי, שהיה אז המבס, המפקד הבסיס, היום הוא ראש, אתם עכשיו מבינים איך מקבלים תפקיד, הוא עכשיו ראש עיריית תל אביב. בקיצור, אנחנו לפני יציאה לעזה, צריכים להיכנס לרחוב עומר אל מוכתר, תלתין, אל וחד, כיכר פלסטין, כיכר מדינה, כיכר הדייגים, להשתלט על לב העיר ולהטיל עוצר שבועיים. אף אחד לא נכנס, אף אחד לא יוצא, אף אחד לא בא. מקרים רפואיים קיצוניים אז מאפשרים לאמבולנס לעבור. אנשים לא יוצאים מהבתים. שבועיים בתוך עזה עוצר. אחרי השבועיים עוצר אנחנו משחררים ומתחילים להכניס את עזה לחיים נורמליים. אנחנו חיינו בתוך עזה, ממש כמעט על שפת הים שם, והיינו צריכים להשבית את עזה וחאן יונס ליד. עכשיו, מה שקרה זה שגדוד 51 מהצפון ירד למטה, למעשה הייתי תף פי של המגד 51. אז אם אני מסתבך, אז פשוט מאוד אני צריך להזניק אותו, כדי שהוא יעזור לי בתוך זה. אני הייתי הקצין הראשי במשימה הזאת, ואחרי 3 חודשים שעבדנו עם השב"כ בלילות, ואני לא אכניס אתכם לכל הקטע, כי אתם מבינים מה זה לעבוד עם השב"כ, זה לתצפת לתוך בתי מחבלים ולזהות אותם, ואחרי שנכנסים לפי הוראת השב"כניקים, צריך להביא אותם לחקירת שב"כ, מתפתח קרביירי, אז צריך לעשות את דברים אחרים. בקיצור, אחרי 3 חודשים חזרנו חזרה לעזה, מעזה חזרה לבסיס. חיל האוויר החליט לתת לי מתנה על השירות בעזה, 3 חודשים. ואז טסתי עם מפקד הטייסת שלי. בפעם הראשונה, כשאני עולה על מטוס, זה היה מטוס פוגה, אם אתם יודעים מה זה פוגה. מטוס אווירובטי שמלמדים עליו טיסה, מטוס סילוני, שמלמדים אווירובטיקה בקורס טייס. מפקד הטייסת שלי זאב לוינסון מקדימה, הוא טייס F-16, אבל הפעם הוא מתאמן, ואני מאחורנית, ואנחנו מתגלגלים בסיס חצרים על המסלול, קיבלנו ready for take-off, take-off, departure, אנחנו בקליים, בטיפוס, עוד לא ישרה ואופקית, יש לנו תקלה במטוס. אנחנו נחנקים במסכות, משהו נשרף, לא ברור, הטייס מתחיל לעשות בדיקות בדח, בדיקות חירום, מתחיל לדבר עם עצמו, מדק בא בנסיקה, תקין, כאופן מלאכותי, תקין, ויואר, תקין, ארספיד, מדלק ימין, מדלק שמאל, יש לו הרבה שעונים שם לעבור עליהם, ובאיזשהו שלב, תוך כדי שאני שומע אותו, אני ככה, מתחיל להיכנס ללחץ, ואני מדבר איתו באינטרקום, אומר לי, עכשיו אל תדבר איתי באינטרקום, אנחנו באמרג'נסי, אנחנו בחירום, ואומר לי, יש כפתור אדום בצד שמאל, אתה מזהה את הכפתור האדום בצד שמאל, אני מאחוריו, אני בגב שלו. אנחנו רואים את הנוף, אנחנו מדברים, אני רואה אותה עם המראה, הוא עם מסכה, אני עם מסכה. הוא אומר לי, יש שם הכפתור בצד שמאל, כתוב על 100% oxygen, 100% חמצן, כתוב זה בלבן. אתה יכול להוריד את הכפתור הזה? אני כל כך לא הבנתי בטייס בשלב הזה, אני גולנצ'י, כן? פחדתי שאם אני אוריד איזה כפתור, פתאום המטוס ייפול בבת אחת. אבל, אז הורדתי את הכפתור הזה, הרגשתי שאני נחנק, אין חמצן. אומר לי, חמצן ועשן לא הולך ביחד, המטוס יכול להתלקח, יש פה איזו תקלה במטוס, אני צריך להחליף מטוס. חזרנו חזרה, ירדנו לגובה של בערך 150 מטר, עוד לא נכנסנו לתוך הבסיס, עוד לא עברנו את הגדרות, אני רואה את הגדרות, ואני יכול לומר לכם, זה חוויה אישית, אבל
תצטרכו פה להאמין לי, כי אני מספר לכם משהו שאולי קשה לכם להתחבר אליו, אבל אני אספר לכם משהו. אם אתם זוכרים, כשהגענו לבסיס, הסתכלתי על הגדרות האלה וזה היה נראה לי מוכר. אבל הפעם כשירדנו חזרה ואני מרגיש שאני נחנק, ואני אומר לו, זאב, אני נחנק, אומר לי, אין מה לעשות, אומר לי, מקסים, תתעלף, אני ארד אותך על הקרקע. אף אחד לא רוצה לשמוע כזה דבר, ברגע שאתה אומר כזה דבר, אתה נכנס ללחץ, מי אמר שזה יהיה על הקרקע, אולי זה יבוא למבט, תגיד לי, בנה, לא הצלחתי, גם את המטוס, אני יודע. בקיצור, נכנסתי ללחץ, אומר לי, תסתכל החוצה על הנוף, ותנסה להבריר את עצמך. עכשיו, אל תפריע לי. אני שומע את הפקודות מהמגדל ולחץ, ו... נכנסתי ללחץ, אני מסתכל על הגדרות, ופתאום הזיכרון שלי בבת אחת עולה, ואני קולט מאיפה אני זוכר את הגדרות האלה. ולמעשה זה לב המדבר. לב המדבר, אני אספר לכם תכף מאיפה הזיכרון שלי עולה, אני הייתי ילד קטן, הגעתי לגדרות האלה בתור ילד. ואני פתאום קולט את זה ואני צועק, תוך כדי, באינטרקום, איזה פוקס, מה אני עושה פה? אומר לי, תשתוק. אני אומר לו, אני הייתי פה. אומר לי, השתגעת. אומר, אתה חסר לך חמצן, אתה בלחץ. תרגע. והוא צועק עליי, ואני צועק, אני מכיר את המקום, אני הייתי פה. וכך אנחנו עם צעקות, מבצעים נחיתה. הנחיתה לא הייתה הכי שבעולם, קפצנו כמו איזה כדורסל על המסלול. כשנחתנו והמטוס נעצר, הוא הסתובב אליי. תגיד לי, אתה נורמלי? דווקא בנחיתה? מה אתה צועק? אני אמרתי לו, סליחה, עזוב אותי, אני לא רוצה את המתנה של חיל האוויר, ירדתי מהמטוס, חיה ותן לחיות ותן לחיות לחיות, ומי צריך שטויות ושונא מתנות תחיה ועזוב אותך, לא רוצה כלום. ירדתי כמו שהתימנים ירדו כשהם הגיעו לארץ, במרבד הקסמים, אתם יודעים, ישר נשקו את האדמה, ירדתי כולי רועד, אמרתי לעצמי, אני לא רוצה את המתנה של חיל האוויר. הלכתי לחדר הריענון של הטייסים שם כדי ככה לאכול איזה עוגה, להכין לעצמי איזה קפה משהו. אבל אתם יודעים, יש נוהל בחיל האוויר, שאם מישהו מבצע נחיתת חירום, טייס מבצע נחיתת חירום, כי לא יודע מה, אמרו לו לנטוש מטוס, הוא רוצה להציל את ה-70 מיליון דולר של צה"ל, ומצליח להנחית בלי, עם זנב בוער, או עם לא יודע מה, או עם, אז מה שקורה זה שהוא יורד מהמטוס, הוא לא הולך הביתה. מחבקים אותו, לפעמים שופכים עליו מים. כדי, לא יודע מה, אבל זה בדרך כלל אם הוא עושה סולו, אז הוא חושב. אבל מחזירים אותו חזרה למטוס תקין. הוא צריך לעשות 3 אמרות ונחיתות, touch and go, בסביב למסלול, כן, אמרות ונחיתות, כדי לשבור את הפחד. כי אחרת יהיו לו סיוטים, חלומות לא טובים, והוא לא יהיה טייס. הוא יפחד לעלות על המטוס. צריך לשבור את הפחד לאלתר, מיד. עכשיו, אני לא טייס, אז בא אליי איזה בריון אחד, אומר לי, אתה למטוס, ואני אומר לו, סליחה, אבל הוא הטייס, זה לא אני. בן אדם לא אכפת לו שום דבר. תופס אותי כמו, אני לא יודע מה, כמו גילון, נסק את הפרוחה אדמה, שם אותי ככה על הכתף, ולוקח אותי למטוס, שותל אותי כמו איזה עציץ, כושר אותי כאילו אני איזה בובה, שם לי את הגזדה האדומה על הראש, נותן לי איזה מכה לגזדה, אמר לי, קול, מן, איפה הטייס? הטייס כבר בודק את הפיני ביטחון, מהגחון של המטוס, מהגלגלים, כל מיני סרטים כתומים, ואז הוא עולה על ה... אולי נכנס לקוקפיט, לתא הטייס, לפני שהוא מוריד את החופה, אני אומר לו, זאב, שנייה, אני לא רוצה את המתנה, תן לי לרדת מהמטוס. ואז הוא מסתובב אליי ואומר לי, סליחה, אנחנו היינו בעזה. אתה הובלת, כי אתה קצין חיר ואתה איש מקצוע, והלכתי אחריך והכנסנו סמטאות וחטפנו אבנים, והגענו לכיכרות וזרקו עלינו איזה 300 רעולי פנים אבנים בכיכרות, והלכתי אחריך. אתה לא תטוס איתי? אני התביישתי. אמרתי שהוא היה כל כך, הוא רצה להראות לי מה שווה טייס. בקיצור, רעדתי כולי, אבל הבנתי שאני, הוא באיזשהו שלב, הוא צעק עליו, פתח את המפה. פתחתי את המפה, אמרתי יאללה, בוא נטוס, מה יכול להיות? מקסימום. ניפגש בעולם הבא, מה לעשות? ככה הייתה לי הרגשה, כאילו, בוא'נה, אני לא יודע מה, אני עולה למטוס בפעם הראשונה, אז זה מה שקורה, אז איך אני יכול לסמוך על משהו פה? אנחנו נראינו בפעם השנייה, הגענו לעזה, עושה סדרה אווירובטית, לופים, גלגולים, היפוחים, הקטתי את הנשמה,
אומר לי, עכשיו אנחנו עושים 5G, תראה, אני מושך את ה... אז שימו לב, זה כבר הרבה שנים אחרי, אני יכול להגיד את זה, אבל... תשמע, המטוס מתפרק ב-5.5G. ככל שעושים את הפנייה למעלה, היא יותר מהר, אז המטוס יכול להתפרק לך לקו, אם עוברים את הקו האדום. אז הקו האדום זה לא לעבור את החמש. הוא אומר לי, המטוס הזה מתפרק ב-5.5. אני אעבור את החמש, אתה תסתום את הפה, אני אגיע ל-5.25, אתה תרגיש את הרעידה של המטוס. אני יודע, סמוך עליי, אני יודע לתפוס את הזינוק בעלייה. קיצור, אנחנו עם מטוס, מטוס רועד ככה ואומר לי, אנחנו נעשה בורג ונעשה עוד בורג ונשקיף את המטוס על הגב, זה תרגיל שקוראים לו קובנית, ואנחנו נרד אחורנית, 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 ואת השאר אני כבר יראה לך במטוס, אני לא רוצה לשבור את היד, זה כל תוך כדי טיסה, כן? אז באמת עשינו את התרגיל הזה, אני התהפך לי כל העולם, נכנסתי לוורטיגו, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה וורטיגו, אז ורטיגו זה כשאתה נמצא מעל המים, אז אנחנו נמצאים, אנחנו עברנו את עזה, עברנו את העיר, חצינו את קו החוף, אנחנו בגובה של 7,000 רגל, ואנחנו עושים את התרגילים האלה מעל המים. אז בשביל שלב אתה מסתכל למעלה, אתה רואה כחול, אתה מסתכל למטה, אתה רואה כחול, אתה לא יודע אם אתה עם הראש למעלה, עם הראש למטה, זה לא הרגשה כמו על הקרקע, זה משהו אחר, אתה לא יודע כבר אם אתה ישר או הפוך, זה נקרא ורטיגו. אגב, סתם שתדעו, יש הרבה פעמים מזהירים את הטייסים, על הקרקע, תיזהרו, אל תאמינו, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אל תטוס עם התחושות בטן שלך, תאמין למכשירים. יש לך מכשירים, תאמין למכשירים. אם אתה מרגיש שאתה טס עם הראש למעלה, המכשירים מראים לך שאתה הפוך, תאמין למכשירים, אל תאמין לעצמך. אבל זה קורה הרבה פעמים לטייסים, שפתאום הוא מסתכל על המכשירים ואומר, בנה, אבל אני מרגיש שאני ישר, אבל המכשירים מראים לו שהוא הפוך, ואז הוא לא מאמין למכשירים. ואז יכול להיות שהוא ימות. למה? כי אם הוא הפוך, והוא חושב שהוא טס ישר, אז מה קורה כשהוא מושך את היוק לבטן? במקום לנסוק לפה מעלה, הוא פשוט צועל לתוך המים, וסבבה. אז זה קרה, זה קרה לכמה טייסים, כמו למשל הנכד של מנחם בגין, זה קרה גם כן לבן של רפול, רמטכ"ל, זה ורטיגו, כן? זו תופעה שקורית, מזהירים את הטייסים. והאמת היא שלכם אני אומר, בתור אנשים שמצאים פה בבית מדרש, לא צריך להיות טייס בשביל להיכנס לוורטיגו. רוב האנשים לכולנו יש נפש בעמית ונפש אלוקית, וכל מיני אנשים, תשמעו אנשים, בואנה, אני לא גונב, אני בסדר, אני לא עושה שום דבר רע, אני בן אדם מוסרי. יש אנשים שמצאים בוורטיגו. מה זאת אומרת? הם חושבים שהנפש האלוקית שלהם שולטת על הנפש הבעמית. אבל זה לא ככה. הנפש הבעמית שולטת, אבל היא משלה אותם כאילו שהם בסדר, הכל אצלו בסדר, אבל הוא טס הפוך. הוא טס הפוך, אתם מבינים? עולם המושגים שלו הוא אחר. הוא רוצה להתפתח, אבל מה זה התפתח? הוא רוצה ללכת לאקדמיה, והוא רוצה שיהיה לו איזה וילה בצפון תל אביב, וזה יהיה לו איזה משרד באזריאל, ושיהיה לו עולם הזה, אבל עולם הבא אין לו. בן אדם כבר בכלל כל המושגים שלו, אז הוא מתפתח, הוא רוצה להתפתח, אבל הוא לא מתפתח לכיוון הנכון, לא לכיוון הנשמה, אלא לכיוון הגוף, פשוט ורטיגו. ספירטואלי, רוחני. אני אחרי, באיזשהו שלב אחרי שהקלתי את הנשמה וזהו, טס ישרה ואופקית עד שנרגעתי, ואז הוא אומר לי, עכשיו חוזרים חזרה, אנחנו טסים מעל עזה, אל תחשוש, הם יצעקו על האכבר, אנחנו נראים להם כמו איזה נקודות שחורות למעלה בשמיים. אנחנו כאילו מתרגלים הפצצה למקומות שאני סימנתי באדום, סימנתי בעזה למקומות שאני כביכול שונא אותם, אז סימנתי על המפה ואנחנו מתרגלים עליהם הפצצה. אז זה היה המתנה שקיבלתי. רק מתרגלים, לא ממש הפצצה, כי אז זה מלחמת עולם, רק תרגולת בגובה רב. ולמה, מה המטרה? המטרה היא, תוריד את העצבים שלך, שכח מעזה, אתה חוזר חזרה לחיילים, כאילו מתנה פסיכולוגית, תשתחרר, לא היית בעזה, זהו, תשאיר את זה למישהו אחר. אני באיזשהו שלב נתן לי את היוק, התחלתי ככה יד ורגל, פנייה ימינה, פנייה שמאלה, הפעם הראשונה שיחקתי עם מטוס ובעצם כך נדלקתי על טייס. אני, כשחזרנו חזרה לבסיס, הסתכלתי על הגדרות האלה, אני תכף אספר לכם את הסיפור שלי, את הרומן שלי עם הגדרות, הבנתי מה קרה לי בילדות והבנתי שזה לא מקרה שאני נמצא פה, משהו קרה, הקסדה האדומה על הראש שלי הזכירה לי, זה קסדה אדומה, לפני הרבה שנים,
המקום הזה הזכיר לי משהו שקרה לי כשהייתי ילד, ואני אספר לכם מה קרה לי. אנחנו נחתנו עם מפקד הטייסת, אז ביקשתי ממנו ללכת לגדרות כדי לחפש ראיות למה שעברתי, אם זה באמת הבסיס הזה, או שיש פה עוד כזה כמה בסיסים שאני לא יודע עליהם, כי יש פה בסיסים סודיים, ואני גיליתי את הקרע בגדר, מאיפה שהכניסו אותי החיילים כשהייתי ילד קטן, מצאתי את המקום והבנתי שהגעתי לבסיס מגולני גדוד 51, מהצפון הרחוק, לבסיס בתוך איזה 40 בסיסים ישר לאותו בסיס, נס להתקבל, היו רעיונות קבלה, ובסופו של דבר גם קיבלתי את המשימה, ואז זה יכול להיות קצין אחר, והצעתי אותה כמו שצריך, הייתי יכול לא לבצע אותה כמו שצריך, לא לקבל מתנה, לקבל אולי משהו אחר, אני יודע מה, זה סתירת לחי, אבל בסופו של דבר המתנה הייתה טיסה מעל המקום שבו ניצלו חיי כשהייתי ילד. ומה הסיפור? אבא שלי קיבל התקף לב בגיל 35, פינו אותו לבית החולים בלינסון, לניתוח לב פתוח. אמא שלי התאלמנה בגיל 28, אנחנו היינו 4 ילדים, אני הבן הבכור, גרנו באופקים. באיזשהו שלב המצב היה מאוד קשה, אמא שלי לא יכולה להתמודד, עברנו לגור בשכונות העוני כדי לשלם חובות, וזה הגיע למצב שבו הוציאו אותנו לפנימיות כדי שאמא תחזור לעצמה. יצאנו לפנימיות כדי שאמא תוכל לחזור לחיים נורמליים ולאט לאט ככה להתאושש, שיהיה לה יותר קל. וגם הפנימיות שיצאנו להן הן פנימיות באמת טובות. אבל לי לא היה כסף ביום שישי לחזור חזרה הביתה. כל החבר'ה מאשדוד, נתיבות, זה היה בבאר שבע, פנייה בבאר שבע. לחבר'ה האחרים היה כסף. אני הייתי במצב דחוק ולא היה לי כסף לנסוע הביתה. אז הייתי נשאר בפנימיה, נשאר שבת, החבר שלי יוצאים שבת, חוזרים חזרה שמחים, ואני ילד עצוב, נשאר בפנימיה, רואה איך החבר'ה האחרים מגיעים שמחים, ממתקים ועם בגדים, ועוד שבת, באיזשהו שלב, גם הייתי שולח את החברים שלי לבקש כסף מאמא שלי, שיעברו בשבת באופקים, מבקשים מאמא שלי כסף, כדי שנוכל לנסוע שבת אחרי זה, ולא תמיד הייתה שולחת בגדים, או שולחת פירות, והייתי נשאר עוד השבת, נשברתי לגמרי, סניתי את הפנימיה שלי, סניתי את המקום, לא יכולתי כבר לסבול אותו. באיזשהו שלב, יום שישי מגיע, החלטתי לרוץ, לרוץ רגלית, 24 קילומטר, אני ארוץ רגלית הביתה, אני אעשה שבת כמו כל הילדים האחרים, אני רוצה להיות, בסדר, אבא שלי נפטר והחיים נעצרו ואני מרגיש חנוק ואני לא יכול לסבול את הפנימיה יותר ואני רוצה להיות כמו כל הילדים האחרים, סוף שבוע עם משפחה. יצאתי בריצה מבאר שבע לכיוון אופקים. הגעתי לאזור שדה תימן או קצת לפני שדה תימן ופתאום החלטתי, ראיתי את העיירה שלי, מעבר למדבר, והחלטתי לחתוך. דרך המדבר, הייתי אז בן 14. עשיתי גם לתפוס טרמפים, אף אחד לא עצר, לא משנה, אבל חתכתי, אני רואה את מגדל המים, ואני רואה את השכונה החרדית שלנו, של אופקים שם, והחלטתי, אנחנו לא גרנו בשכונה החרדית, אבל זיהיתי את העיירה, אמרתי, אני אחתוך דוך דרך המדבר, ואני אגיע לשם. אז ככה זה נראה, נראה בקר אווירי, אתה חותך דוך, ואתה מגיע. אבל לא רואים את הוודיות. לא רואים את העמקים, לא רואים את הגאיות, לא רואים כלום, רואים רק קו אווירי, וכך חשבתי שאני ארוץ, אני אדלג על הערים, אקפץ על הגבוהות, ואני אגיע. ככה אני רץ ורץ, נכנס לתוך הוואדי, מנסה ככה למצוא את הדרך, ובאיזשהו שלב לעלות את הגדה השנייה, אבל לא תמיד אפשר, היו שם עצוקים. הסתבכתי עם הוודיות שם, כי הוואדי, אני מחפש מקום לעלות, אבל הוואדי מתעקם ומתפתל, וכשאתה עולה לגדה השנייה, אתה לא יודע איזה גדה. אני הסתבכתי. באיזשהו שלב הייתי מסביב, היה רק מדבר, זה היה יום שישי. אני מסתכל על באר שבע, אין באר שבע, מסתכל, עולה למקום גבוה, מחפש, לא מוצא כלום, לא יודע איפה אני נמצא, ואני רואה רחוק איזה גדר ענקית שכתוב עליה, אסור, כתוב עליה כל מיני, שם, לא רואים מה כתוב עליה, אבל רואים כל מיני, לא עזרה, זה היה ממש רחוק, רואים משהו, שלט, שלטים. שלטים על הגדר וקונצרטינות עגולות. אני התקרבתי לכיוון הגדר. היה שם שביל טשטוש. אתם יודעים מה זה שביל טשטוש? יש בגבול. עכשיו אני הגעתי לגדר, והגדר הזאת הייתה ארוכה מאוד מאוד מאוד, לא רואים את הסוף שלה, לא מימין ולא משמאל. והבנתי שאני צריך כאילו כדי להגיע הביתה, לחתוך, לרות, לטפס מעל הגדר כדי להגיע הביתה. כאילו ללכת ישר, אבל הבנתי שזה מסוכן, זה נראה לי ממש... זה נראה איזה מין פס חשמלי, או לא יודע מה, לא יודעת אם זה חשמלי או אלקטרוני. הייתי ילד. אז החלטתי לרוץ לאורך הגדר ולהקיף את זה.
ואז להגיע ישר, להמשיך ישר. אני רץ על שביל טשטוש. שביל טשטוש זה פודרה, 15 סנטימטר אבק. היה לי יותר נוח מאשר לרוץ בתוך הוודיות עם הסלעים והקוצים. והשארתי עקבות לכל האורך. ובאיזשהו שלב הגעתי למגדל, אבל נשמתי כל כך הרבה אבק, התחיל להיות לי תחושה של נמלים בחזה, ועייפות, והשמש קופחת, והמדבר לוהט, וחם. התחלתי לצעוק, מים, מים, מים. לא היה שם שומר. אז המשכתי, דידיתי לעוד קילומטר, הגעתי למגדל אחרי זה, ואני צועק, שומר, מים, המגדל היה נטוש, ואני התמודדתי שם על החולות, כי לא היה לי כוחות להמשיך. התעוררתי ממטוס קרב, אני יכול לומר לכם שזה כנראה היה טייסת 107, טייסת פנטום, שפשוט ממש בדקות האחרונות לפני כניסת שבת, מבצע נחיתה, והרעש המחיש אוזניים של הג'ט, של המנועים שלו, העיר אותי, אני שמתי ידיים על אוזניים, מסתכל למעלה, אני רואה כסדה אדומה, אני רואה את ה... את ה... הוא היה ממש ממש קרוב, 150 מטר, אני רואה אותו מהצד. זאת אישורה אותי. הוא חצה את הגדר, נכנס פנימה, אני רואה אותו פתאום נוחת על המסלול, אני רואה את המבערים של הפנטום, קרניים מכונות של שמש, הלילה יורד, אני לא יודע איפה אני נמצא בכלל, איפה יש כזה מקום בין הבית של הפנימיה, לא יודע, איפה הפנימיה נמצאת, אולי נמצא בגרעיני בדימונה, לאן הגעתי בכלל, לא ידעתי כלום. הייתי ילד שלא ידע איפה נמצא על המפה בעולם. אמרתי לעצמי, לא יודע, אני אמשיך לפי הרגשה, כי אפילו עכשיו זה לא בית, זה מים, שאולי פה שני השומרים האלה זה קילומטר ועוד כל הקילומטרים האחרים, הכל היה נטוש, אז אולי יש שומר, לא יכול להיות שהכל נטוש, אולי שומר קילומטר הבא. לא הצלחתי להגיע לקילומטר הבא, התמודדתי בחולות שמה, והתעוררתי לפנות בוקר, והתחלתי לצרוח, הצילו, הצילו, אבל לא היה מי שישמע את הצעקה הזאת, אני פשוט תור ילד, שסבא שלו, סבא צדיק, סבא שלי היה מורו ורבו של רב שלום משש בקבלה בארצות ובמרוקו, הייתי מגיע אליו ומחבק אותי ושר לי את ספר דניאל, הוא קרא לי דניאל, הוא שם אחד מהצדיקים, צדיקי מרוקו, והוא פשוט כשהייתי נפרד ממנו, הוא שם את היד על העיניים, תגיד, תשמע ישראל, נותן לי חצי לירה ללכת למכות, תקנות מסטיקה גול. אני באותם רגעים פשוט אמרתי, אני אגיד שמע ישראל, אני צעק שמע ישראל, וצרחתי שמע ישראל, צרחתי ככה, שמעתי את ההד שלי במדבר. כשהתעוררתי כאילו, שמעתי תנים וצעקות וקרקורים, אבל חושך, זה היה חושך מצרים, זה לא היה אורות של נצרת אלית, זה היה פשוט לב המדבר. היו אורות קטנטנים באולי עשרות קילומטרים, אבל הייתי בלב החושך. ומקסימום האורות היחידים היו, הקרובים אליי היו העיניים של הבעלי חיים. ונכנסתי לפאניקה, התחלתי לצורך הצילו, הצילו. באיזשהו שלב כבר לא היה לי כוחות לצעוק, וכנראה שהעיניים נעצמו. אני לא יודע אם זה היה התעלפות או יותר מזה, אבל באיזשהו שלב אני פוקח את העיניים עוד פעם, זה שתיקה. אני רואה אלומות של אור משוטטות, מתבייתות עליי, אני מסונבר לחלוטין. ובאיזשהו שלב, אני הייתי קרוב לגדר, אני שומע צעקה, אבל ממש מקרוב, מעבר השני של הגדר, צלפים להוריד את הנשקים זה ילד, אבל צעקה נוראה. כאילו הוא נכנס לפאניקה, זה הפקודה של קצין. כל הצלפים שם היו בעמדות ירי, הם ראו צעדים כנראה לכל האורך, וראו איזה גוף זר ממש נמצא על מצד המדבר, נמצא ממש על הגדר. אני מלמנתי מים, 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 אני לא יודע איך הוא שמע אותי, כי אני שקעתי בתוך החולות, זה היה פודרה, זה אבק, הייתי צריך אפילו להזיז ככה עם הידיים איזה גושי אפר ככה כדי לנשום. וכששואלים אותי למה עזבת את הארץ, אז אני יכול להגיד לכם איך יהודי, איך מרוקאי מגיע לכנסייה, מה פתאום התנצרת או טבלת לנצרות וכל כך התרחקת מהעם היהודי, איך הגעת להטיף בכנסיות, מה, איך זה קרה לך? אני רציתי לברוח מפה מהארץ, אני חוויתי חוויה בהתחלה של ילדות, שסבלתי ממנה, ומיד אחרי הצבא פשוט החלטתי, גם לא הסתדרתי עם האבא החורג שלי. אמא שלי התחתנה עוד פעם, ולא הסתדרתי עם האבא החורג, הייתי מגיע מהצבא, הייתי קצין גאה, הייתי מגיע, אבא שלי כבר התחיל, האבא החורג התחיל לחזור בתשובה, בעקבות הרב שמשון פינקוס, עזב את העסקים שלו בתל אביב,
אבא חרגע היה מיליונר שעזב את העסקים שלו בתל אביב, מחר הכל והתחיל לחזור בתשובה. אני הייתי עושים קידוש, החברים שלי תוך כדי יום שישי בלילה צופרים לי בחוץ עם הג'יפים לצאת לבלות בפאב הסמטה בבאר שבע. אז הייתי קם, אומר לי, שמע, סלח, אני לא התחתנתי איתך, אם אתה לא מכבד אל תבוא לפה יותר. אז הפסקתי לבוא באיזשהו שלב. מה שקרה זה שצבא הכיר לי כקצין בודד, הפסקתי להגיע, את כיפור עשיתי בבסיס, אספר לכם איזה, כיפור חגים עשיתי בבסיס, עם הבחורות של חיל האוויר, אתם תבינו מה מדובר, איזה מין כיפור זה היה ואיזה מין חגים זה היה. אבל אני השתחררתי מהצבא, לא יכול לחזור חזרה לבית החרדי, שחזר בתשובה, לא הסתדרתי כל כך, הייתי מביא כביסה, כשהאבא חורג לא נמצא, ובאיזשהו שלב באתי ואמרתי לאמא שלי, אמא, אני טס לחוץ לארץ, אני אחזור בעוד 5 חודשים לאוניברסיטה, לא חזרתי לאוניברסיטה, אני הייתי 10 שנים בארצות הברית, אני אספר לכם, שם עיקר הסיפור, מה שסיפרתי לכם כרגע זה הקדמה לסיפור, אבל אני מספר לכם דבר אחד, הרי שאנחנו נחתנו עם המטוס, עם פקד הטייסת, אז מה שקרה בתור ילד, אני רוצה לעזור לנקודה של בתור ילד, פשוט צעקתי שם, החיילים שם התחילו רות עבור, צעקות, מכשירי קשר, קראו את הגדרות והתחילו להכניס אותי מתחת לגדרות. איי, אני צועק, והם בעצמם חותכים, לא היה להם ציוד חיתוך, הם חתכו עם הדורגלים של הגליל, אם אתם יודעים על מה אני מדבר. נשק ישראלי כזה שיש לו שני רגליים כאלה כשמקפלים אותם, אז כמו בשדה הקרב, הם התחילו לחתוך את הגדרות, הגדר הישרה ואת הקונצרטינות. יום שבת, עוד לא יראה שחר חושך, ומכניסים אותי מתחת לגדרות, אני צועק, איי, ומחזירים אותי, חבר'ה, 2-3, תרימו יותר חזק, ומכניסים אותי מתחת לגדרות. אני נכבלתי מהגדרות האלה, הכניסו אותי לתוך הבסיס, היו שם השערה של ג'יפים, העלו אותי על אחד מהג'יפים שם, והחובש הספיק לי את הדם, ובאיזשהו שלב התחילו לחקור אותי. עוד מהקצינים שואל אותי, תוך כדי תנועה, אנחנו אולי 15 ג'יפים של צלפים, אחד מהם, אחד מהקצינים שם שואל אותי, על הג'יפ, תוך כדי נסיעה, מה אתה עושה פה, מי הביא אותך, תגיד, זה ביטחוני, אתה חייב להגיד לי מה? אמרתי, לא היה לי כסף, אני מתחיל לבכות, הוא אומר לו, אני רציתי להגיע הביתה, אני חשבתי שמפה זה הדרך, ואומר לי, תגיד לי את האמת, את האמת, ובאיזשהו שלב, אחד מהקצינים שם, שנמצא גם כן על הג'יפ, אומר לו, די, עזוב אותו, הוא לא במצב, אחר כך. אני כנראה התעלפתי תוך כדי הנסיעה הזאת, כשהתעוררתי מצאתי את עצמי על אינפוזיה, על אלונקה בשער של הבסיס, ליד איזה שומר אחד ששומר שם בשער עם מכשיר קשר על הגב, והוא בודק איזה אישורי כניסה לאיזה רכב, אני התחלתי להתאושש שם, ואז הוא ראה אותי, אז אומר לי, אני תכף בא אליך. כשהגעתי זה היה עדיין לפנות בוקר, ממש קר במדבר, ואני מכת שמש חזקה כנראה, כולי עם כאבי ראש וסחרחורות ולא יודע מה ובחילות והוא אומר לי הכל בסדר, אמרתי לו קר לי. אז הוא אומר, תשמע, אני מצטער, אבל יש לנו את השמיכת סקאבי, אז השמיכת המחלות של הצבא האפורה הזאת, שמנו אותה פה בבוטקה, הלא מרוצף, 3 חודשים פה דורכים עליה, אתה רוצה, אני אביא לך אותה. אמרתי, לא יודעתי מה זה סקאבי, אז לא יודעתי מה רוצה בכלל, אמרתי לו, תביא את השמיכה. הוא לקח את זה, התחיל לנער את זה ככה עם כל האבק ושם את זה עליי, וכך נשארתי עד הבוקר עם כל ה... אבל היה חם בזבל, והיה נעים ככה, נשארתי עד הבוקר. בבוקר כבר פוניתי אחר כך לבית החולים, ובאיזשהו שלב אחר כך הגעתי הביתה יותר מאוחר. אני רק מנסה להזכיר לכם לרגע, אני מפקד הטייסת שלי, ופתאום הקסדה האדומה על הראש שלי מזכירה לי איזה קסדה אדומה של איזה טייס שהעיר אותי, כשהייתי ילד. ופתאום זה מתנוצץ לי, כמו שהיהלום מתנוצץ לכם ככה, גם כן, ופתאום אני אומר, רגע, מה אני עושה פה? אני גולנצ'יק, רגע, כאן חתכו, למטה חתכו החיילים את הגדרות, אני פה למטה הייתי כבר בגיל 14 בחירום, אני בחירום עוד פעם על אותו מקום, מה זה הדבר הזה? כאילו, לי היה ברור שכאילו מישהו שלף אותי מגולני, מביא אותי לחיל האוויר, וזה היה כאילו, ברור לי שזה השגחה פרטית, שנמצא מעל אותו מקום, אני בחירום עוד פעם, חוסר חמצן, החמצן נגמר, הזמן נשרף, תחשוב, מה עשית? אני הבנתי שמישהו מאותת לי, אומר לי, מה עשית עם החיים שלך? צעקת שמע ישראל, קיבלת את החיים במתנה, לא עשית עם זה שום דבר, אני מזכיר לך, שלפו אותי מגולן בתור קצין, להזכיר לי, בתור קצין חילוני שלא שומר שבת, הצלחתי להבין את זה.
הבנתי שמאותתים לי מן השמיים, לומר לי, מה עשית עם זה? צעקת שמע ישראל, קיבלת את החיים המתנה? תראה, בוא, תסתכל למטה, אתה רואה את הגדרות? כשאני נחתתי, אחרי שחזרנו חזרה, עם מפקד הטייסת בפעם השנייה, ונחתנו, לא, במקום ללכת לחדר אנחנו קצינים, אמרתי לה, זאב לוינסון, מפקד הטייסת שלי, בוא נלך לגדרות. ראיתי שם משהו, בעניינים האלו הוא סומך עליי. אז פשוט, הלכנו, נסענו עם הג'יפ לגדרות, ואני ירדתי מהג'יפ, אני אומר לו, סע אחריי. ואני הולך ומסתכל על הגדרות שם, צועק לי, תגיד לי, מה, אתה נורמלי? מה ראית? היינו בגובה רב. אמרתי לו, לא, לא, בנחיתה ראיתי שם משהו. לא ראיתי כלום. פשוט הסתכלתי לתוך הגדרות, לחפש את הקרע בגדר. מה נמצא שם? מניעה מלפני איזה 10 שנים. מצאתי את הקרע בגדר, הגדר, את התפורה עם חוטי ברזל, ונשארה כך עם הקונצרטינה. גל עד, יותר נכון, בוא נגיד את זה יותר נכון, אם למדתם קצת תורה, יגר סעדותה. כי אני הייתי בדד של לבן הארמי, לא הייתי בדד של עדיין, עד לא שמעתי תורה במצוות. יעקב קרא לזה גל עד, אני הייתי, פתאום הבנתי שרגע, הנה פה זה קרה, זה ברור לי שזה קרה.